בקטע הבא, אני רוצה להזמין זמר גדול גדול, חבר וידיד טוב שלי. אני רוצה להזמין יהודי פשוט. אני רוצה להזמין את ליפה שמלצר. נגד עין הורה, אני רוצה להזמין עוד משהו. אבל זה גם נגד עין הורה בשבילו, שאני שר איתו. כי הוא בחור מאוד מוכשר, זמר של המנגנים. הלחן של השיר הבא, אוריאל. תקבלו אותו. המסורים ביודיך צור חיינו בוגי שינו אתה הוא לדויר ודויר נוי דלך ומספר תהילוסך על חיינו המסורים ביותך חיינו המסורים ביותך הנשפסנו כל עזרו יעני צחו שלו מלס ובכל שור בכל זמן אנחנו מכל הלב על חיינו המסורים ביד השם זה כל הלב בוא נשמע המסורים ביודק עוד אורי מל ככה תראה בוא נשמע אנחנו לא
Yeah.